אוקיי, אז מה שאני אדבר היום זה בעצם איך אני הופך מערכת אוטומטית למערכת אוטונומית, אוקיי? מערכת אוטונומית זה בעצם מערכת שמתפקדת בצורה עצמאית או בצורה מפוקחת, ועובדת בתנאים של אי-ודאות, בסביבה דינמית שיכולה להשתנות, ובעצם תוך כדי העבודה היא רוכשת מידע חדש, והיא צריכה להבין מה המידע הזה, מה יכולה לעשות איתו ולפעול בהתאם, לבחור את השינויים בעבודה. מבחינת הנקודות שאני אעבור במצגת הזו, בעצם אני רוצה לחלק את זה למספר נושאים. החלק הראשון זה בעצם הפלטפורם, שבעצם זה סביבת העבודה שאני יכול לבוא ולפתח את הפלטפורמה שלי, שהפלטפורמה שלי יכולה להיות רכב בקרקע, זה יכול להיות מערכת בים, זה יכול להיות מערכת UAV, רחפן. אנחנו במצגת הזו, אני אצא מנקודת הנחה שיש לי כבר את המערכת או את המודל של המערכת, ואיך אני הופך אותה בעצם להיות מערכת אוטונומית. החלקים האחרים שאני אתמקד בהם זה בעצם הסנס, החישה, איזה סוגי חיישנים אני יכול להגדיר, מה אני יכול לעשות איתם, איך אני משלב ביניהם. בחלק השלישי אני אדבר על perception, התפיסה. דיברנו על זה בתחילת היום, בעצם על AI, על Deep Learning. ברגע שיש לי את הנתונים, איך אני מזהה מה האובייקט שאני מולי ואיך אני פועל. בחלק הרביעי והחמישי אני אדבר בעצם על תכנון מסלול ובקרת מסלול, בעצם מה האזור הפיזיבילי שלי, איפה המערכת שלי יכולה לעבוד. ובחלק האחרון אני אדבר בעצם על קונקט. יש לי עכשיו את האלגוריתמים, יש לי את המודל, מה אני יכול לעשות איתם מפה והלאה. כל החלקים האלה בעצם, מה שדיברנו מקודם על Model Based Design ועל תכן בצורה גמישה, פלקסיבל, אז בעצם גם פה, המודל שלי הוא במרכז, אני עובד על פי דרישות, מתכנן את המודל, אני יכול לבוא ולייצר מזה קוד מהאלגוריתמים והמודלים השונים שלי, לבדוק ברמות שונות את החלקים שפיתחתי, בעצם אם זה ברמה סימולטיבית, בקוד, לייצר קוד ולבדוק אותו, לבדוק את זה על טרגטים, או ממש לבדוק על real time. כל הדבר הזה בעצם, ואם יש לי שינויים, אני חוזר למודל שלי. שוב, Model Based Design. אז החלק הראשון שאני אדבר עליו זה בעצם הסנס, החיישנים. יש לנו מספר גדול של חיישנים, שבמקור זה יצא לעולם הרכב, שהראשון הוא בעצם, יש לנו מצלמות, אם זה, אני יכול להגדיר RGB או מצלמות עומק. יש לנו אלגוריתם של line detector, לזהות את הגבולות של המסלול שלי. יש לנו אפשרות להגדיר רדאר, בעצם אני עובד בצורה של מיקום וכיוון. LiDAR, שאני יכול להגדיר point cloud וענן של נקודות, ולזהות ככה את הקרקע, את העצמים השונים, וחיישן IMU. בשנה האחרונה נכנסו חיישנים נוספים, לאו דווקא לתעשיית הרכב, אלא למערכות שהן באוויר, בים. אוקיי, אז יש לנו גם חיישן של GPS, אינפרארד, INS שמשתמש גם ב-IMU, זה בעצם ג'יירוסקופ, ג'יירו, אקסלרומטר, וחיישן של סונאר, שבעצם זה למערכות ימיות. בעצם אני אגדיר את מה שאני יכול להגדיר בחיישנים האלו, זה בעצם את התכונות של החיישן עצמו, את התכונות הפנימיות שלו, אם זה עיוותים של עדשות, דברים כאלה, ובעצם את התכונות החיצוניות שלו, איפה הוא יושב לי על המערכת, האם הקמתי מספר מצלמות על הרכב שלי, ואיפה הן ממוקמות לאיזה כיוון. בעצם אני יכול להשתמש גם במספר חיישנים. את החיישנים האלה בעצם אני יכול לעשות היתוך נתונים, היתוך חיישנים, sensor fusion. בעצם יש לנו מכניזם שנקרא multi-object tracker, שהוא מחולק בתוכו לשני חלקים. החלק הראשון זה הטראקינג פילטר, שהוא בעצם בא ועושה פרדיקציה ומעדכן את הסטייטים של המעקבים, והוא נתמך בסוגים של אלגוריתמים כמו קלמן פילטר, אקסטנדד קלמן פילטר, אנסטנד קלמן פילטר, שכאן זה כל מיני אלגוריתמים, האם אני עובד במהירות קבועה, בתאוצה קבועה, בפנייה קבועה, וזה בעצם הטראקינג פילטר. הוא בעצם בא ומוסר את הנתונים שלו, את העיבוד שהוא עשה, לתת מכניזם שנקרא Track Manager. ה-Track Manager בעצם בא ועושה מספר דברים. יש לי את ה-Detection, את הגילוי, ויש לי את ה-Tracking, את המעקב עצמו.
מה שהוא עושה, הוא מנהל את זה. אם יש לי עכשיו גילוי חדש, והוא לא מצליח ואין לי שום טרקינג, הוא מייצר לי מעקב חדש. אם יש לי מעקב חדש והגילוי הזה שייך אליו, הוא מעדכן אותו. אם הוא לא שייך אליו, הוא מעדכן עוד מעקב. אני יכול להיות שאני רואה, המערכת שלי מתמקדת מול מספר אובייקטים. אז היא בעצם מקצה את הגילויים לדטקשן, אוקיי, מייצרת מעקבים חדשים במידה וצריך, היא מעדכנת מצבים, מעקבים קיימים, ויכולה גם להסיר את המעקבים. אם יש לי עכשיו מעקב שבעצם לא עודכן מספר ארוך של זמן, בעצם זה אומר שהמערכת שלי כבר לא רואה אותו, ובעצם הוא מציע אותו מהסביבה שלי. אז כאן אנחנו רואים דוגמה אחת בעצם לסנסור פיוז'ן. אנחנו בצד שמאל רואים את הנתונים שלי, בעצם נתוני מצלמה, אבל בעצם יש לי כאן מספר חיישנים, יש לי כאן לידאר, יש לי ויז'ן ויש לי רדאר, ואנחנו רואים גם את הליין דטקשן. בעצם אני יכול בצורה הזו לקחת את הנתונים ממספר חיישנים, ולשערך בצורה נכונה יותר או מדויקת יותר, היכן האובייקט שלי נמצא. אוקיי, במקרה הזה אנחנו רואים את זה ממבט ציפור. יש לנו כאן עוד שתי דוגמאות. בצד שמאל אמרנו שבשנה האחרונה נכנס מענה גם למערכות שהן לאו דווקא מערכות רכב, אלא גם מערכות מוטסות, מערכות ימיות. אז בצד שמאל אנחנו רואים בעצם דוגמה למערכת מוטסת, שאנחנו מבצעים לוקליזציה באמצעות שני חיישנים של IMU ו-GPS. ואני יכול לבוא ולבדוק מה קורה אם בשילוב של חיישנים מסוימים, מה קורה אם אני מפסיק חיישן אחד, לראות האם המעקב שלי ממשיך, או האם השגיאה שלי גדלה, אם אני יכול לבוא ולעשות שינויים כאלה או אחרים, אולי אני צריך לעשות חיישנים, להשתמש בחיישנים נוספים. יכול להיות שהקצבים שלי שגויים. אז כאן אנחנו רואים למשל ארבעה חיישנים, את האקסלרומטר, ג'יירוסקופ, אנחנו רואים את המגנומטר ו-GPS, ואנחנו יכולים לראות בעצם שאני מכבה את ה-GPS, אז יש לי כבר סחיפה גדולה שמשפיעה לי מאוד על הלוקליזציה של המערכת שלי. וגם פה יש איזה סוג של טרייד-אוף, כי יש לי למשל את המגנומטר ו-GPS שעובדים בקצבים נמוכים, בגלל שלוקח להם יותר זמן לבצע את הסנסור פיוז'ן עם הנתונים שאני מקבל, לעומת האקסלרומטר והג'יירוסקופ שעובדים בקצבים גבוהים. מצד שני, הסנסור פיוז'ן, לקחת את הנתונים ולשערך מיקום מדויק יותר, הוא קל יותר. בצד ימין אנחנו רואים דוגמה נוספת גם מעולם הרכב, מקודם אנחנו ראינו את במעוף ציפור את זה. יש לנו יכולות נוספות להגדיר באונדינג בוקס. מקודם אנחנו רואים את זה בבוקר בדו מימד, אני יכול להגדיר את זה גם היום בתלת מימד. בצד ימין למעלה אתם ממש רואים את הסרטון, זה נתונים שהוקלטו מרכב שנסע בהייווי, ופה בעצם אני מגדיר את הבאונדינג בוקס, זה בעצם הטרק שלי. אני יכול, אם אתם רואים, יש לכם בכתום נקודות, שזה בעצם הדטקשן, הגילויים שלי של האובייקטים השונים, ובעצם המולטי-אובג'קט טרקר, הוא בא ומעדכן לי את המיקום של הטרק. אוקיי, אם יש לי עכשיו רכב שבא ועוקף רכב אחר והוא נעלם לי מהאזור הראייה, בעצם הוא מסיר אותו מהאזור. אוקיי, אז כאן אנחנו רואים בעצם גם פה את הנתונים מליידר במקרה הזה, מרדאר, אבל אני יכול לבוא ולעשות את זה גם בתלת מימד, להפריד את בפוינט קלאוד מהליידר שלי את הנתונים מהקרקע לעומת האובייקטים ולצבוע אותם. אז פה באמת הירוק זה הטרקינג, המעקבים שלי, ובפנים הכתום זה הדטקשן. כמובן שאתם תוכלו לבוא ולראות את הדטקשן משתנים, בגלל שהאובייקטים הם נעים בצורה יחסית לחיישנים שלי, אז אני רואה אותם יותר או רואה אותם פחות ככל שהם מתרחקים ממני. אז זו דוגמה נוספת. אוקיי, אז עד עכשיו אני דיברתי על הסנסינג, על החישה, על סוגי החיישנים, על הסנסור פיוז'ן, על הגישה ביניהם. החלק הבא אני רוצה לדבר על הפרספשן, על התפיסה. עד עכשיו אני זיהיתי את האובייקט, זיהיתי איפה הוא, עכשיו אני רוצה לבוא ולזהות מה האובייקט הזה. חלקים מזה אתם ראיתם בבוקר, אני רוצה לבוא ולקשור לכם את זה, את כל התמונה ביחד. אז פה בעצם אני יכול, מעולם הפרספשן, אני יכול להפעיל אלגוריתמים של דיפ לרנינג. שוב, דיפ לרנינג זה סוג של משין לרנינג, שהוא מבצע בעצם למידה מקצה לקצה, באמצעות משימות ישירות על נתונים שיכולים להיות מתמונות, מטקסט, או היום מאותות, מסאונד. בעצם יש לי שם שתי גישות מרכזיות שאני יכול לבוא ולעבוד. אני יכול לייצר את הרשת שלי, את ה-Neural Network, מ-0,
ושכאן אני יכול בעצם, יש לי את השלב שאני צריך לבוא ולהשיג את הנתונים, לתייג אותם, ואז להשתמש בהם, או אני יכול להשתמש ברשת שאומנה מראש, שנקראת Transfer Learning. בעצם אני לוקח רשתות כמו Google Net, Alex Net, ובעצם טוען אותם אליי, משנה, השכבות הראשונות לא אכפת לי, כי הן אותן שכבות שאני אצטרך, כמו הוצאת פיצ'רים, דברים כאלה, והשכבות האחרונות בעצם, שם אני אשנה אותם לצרכים שלי. אז אלה שתי הגישות, וכמובן גם פה יש את הנושא אם זה ערכים בדידים במקרה הזה שהצגתי, אם זה ערכים רציפים, שאז אנחנו מדברים על רגרסיות. אבל פה בעצם כל התהליך הזה יאפשר לי לדעת מול מה אני מתמודד, לא רק איפה הוא נמצא, אלא האם זה רכב, האם זה הולך רגל, האם זה רוכב אופניים, וגם פה אני יכול לבוא ולהגדיר אותו כתתי תגיות, האם זה אופניים ורוכב עצמו. אוקיי, אז אנחנו, אתם גם ראיתם את שני הנקודות האלה, אני רק ארחיב, אתם ראיתם היום את בבוקר את הנטוורק דיזיינר, איך אני יכול לבוא ולתכנן. פה אני אתן רק שתי דוגמאות לניתוח, אז יש לכם בצד שמאל את הנטוורק אנלייזר, שאני יכול לייצר רשתות מאפס, אני יכול לטעון רשתות ולעשות שם שינויים. בעצם זה מאפשר לי לבוא ולראות האם אין לי שכבות בעייתיות ברשת שלי, האם יש לי שכבות חסרות, האם יש לי שכבות מנותקות, האם יש לי נתונים מסוימים שהגדרתי לו ערך מסוים והוא מצפה לערך אחר, אבל אני יכול לראות את השכבות ואת הבנייה שם בצורה ויזואלית. ויש לנו את ה-Confusion Matrix, שבעצם בא ומאפשר לי לראות בצורה ויזואלית ונוחה, כמה המודל שלי היה תקין, כמה פעמים טעיתי, כמה פעמים צדקתי. בעצם מה שאתם רואים בעמודות זה בעצם האובייקט האמיתי, השורות שלי זה האובייקט המנובה. האלכסון הראשי שלי זה בעצם כמה פעמים המודל שלי צדק, וזה היה באמת שזה אובייקט מסוג מסוים. באדום זה בעצם כמה פעמים המודל שלי טעה, אבל לא רק כמה הוא טעה, אלא גם מה הוא חשב שזה. אוקיי, אם הוא חשב שבמקרה הזה זה רכבים, מסעיות, מסעיות גדולות, UAV, vans. אוקיי, אז פה בעצם אני יכול גם לדעת שאין לי איזה בעיה מסוימת שראיתי קורקינט וחשבתי שזה מסעית, אלא אם כן הוא התבלבל בין van לטרק. אז אני יכול לקבל קצת יותר אינסייט, לראות שהמודל שלי, שהרשת שאימנתי, היא באמת בסדר. אוקיי, אז יש לנו כאן שתי דוגמאות, בעצם בצד שמאל יש לנו את ה-RCNN, שאנחנו ראינו את זה בבוקר, איך אני יכול לבוא ולעשות לייבלינג בצורה גדולה ומהירה יחסית לנתונים. אני בעצם מגדיר bounding box לאובייקטים בתמונה, ואני יכול בפרק זמן יחסית קצר לייצר הרבה נתונים מתויגים. אוקיי, אז זה ה-RCNN bounding box, בפועל הוא עובד, הכוח המחשובי, הוא מזהה את ה-bounding box ובעצם עוקב אחריו לפי הפיקסלים. ופה בצד ימין יש לנו את ה-semantic segmentation, שגם את זה ציינו בבוקר. אני יכול לבוא ולעשות לייבל ברמה של פיקסל, אוקיי? אני יכול להגדיר לי אם זה פרח, אם זה בן אדם, אם זה רוכב אופניים. במקרה הזה יש לנו, הגדרנו ברמה של פיקסלים את הכביש בירוק והרכבים. כמו שאני יכול לעשות את זה עוד, אנחנו ראינו שאני יכול לעשות את זה לאו דווקא, אני יכול לתחום את זה ולהגדיר לו, אוקיי, זה שמיים, זה הארץ וככה הלאה. שוב, אלה שתי שיטות לבוא ולעשות את התיוגים הללו. אוקיי, אז לפני שאני ממשיך לשלב הבא, אז דיברתי על הסנסינג, אוקיי, על החישה, על הנתונים, על החיישנים בעצם שלי, איך אני מזהה את האובייקטים בסביבה, אם זה במערכות בקרקע, מוטסות או ימיות. ברגע שאני מזהה את המיקום של האובייקטים ועושה שערוך מדויק יותר, אני רוצה לדעת מול מה אני מתמודד. אוקיי, תחשבו על אפליקציות מסחריות או אפליקציות צבאיות, אבל אני רוצה לדעת האם זה איום, האם זה סיכון, האם זה משהו שיכול לפגוע בי. אז דיברנו על הסנסינג, דיברנו על הפרספשן. החלק השישי שאני רוצה לדבר עליו זה הלוקליזיישן והפלן, תכנון המסלול. בעצם זה בא בשילוב של path planning, תכנון מסלול, ו-path following, בקרת מסלול. אני אתחיל מהחלק הראשון של הפלנר, שבמקרה הזה הוא מקבל את המפה, את האזור הפיזיבילי שעליו אני יכול לנוע, או המערכת יכולה לנוע, ונקודת התחלה ונקודת סוף, והוא מוציא לי בעצם מסלול. את אותו מסלול אני אקח אחרי זה לבקר שלי.
אז כאן יש לי בעצם, הדבר הראשון שאני רוצה זה לתת את האזור הפיזיבילי. אני יכול לבוא ולהגדיר מספר פורמטים של אזורים שהרכב שלי או המערכת יכולה לנוע. במקרה הזה אני השתמשתי בדוגמה של ה-Copency Grid. זה בעצם מטריצה גדולה של 0 ו-1. יש לי חומר, אין לי חומר, ואיפה אני יכול לנוע. ואני יכול להפעיל בעצם ברגע שזיהיתי את האזור הפיזיבילי שלי, אני יכול להפעיל מספר אלגוריתמים לבוא ולתכנן את המסלול שלי. אז בצד שמאל אנחנו רואים בעצם את ה-PRM, Probabilistic Roadmap. בעצם נתתי לו את המפה. השלב הבא שאני עושה, אני מרשת את האזור שלי בכמות נקודות, אני יכול להגדיר את כמות הנקודות, אני יכול להגדיר את המרחקים ביניהם. גם פה הנתונים האלה זה משהו שאני אבחר על פי יכולות המערכת שלי. אם אני אגדיר הרבה נקודות, זה אומר שהתנועה תהיה מדויקת ובפועל הרובוט שלי לא יכול לנוע ככה, בפועל הוא יברח לי מהמסלול המתוכנן. אז אני אבחר את כמות הנקודות והמרחק ביניהם בצורה שמטיבה עם הרובוט שלי. ובעצם בשלב הבא, ברגע שרישתתי את המערכת, אני אבחר את המסלול האופטימלי מנקודת המוצא לנקודת היעד. פה במקרה הזה עשינו אופטימיזציה של מינימום מרחק מנקודה א' לנקודה ב'. בפועל אני יכול להביא לזה, כי כרגע אנחנו רואים את זה בדו-מימד, אני יכול לעשות את זה גם תלת מימד, אני יכול לתת לנקודות האלה קודם כל התפלגות שונה, אוקיי? אם יש אזור מסוים שאני חושב שהמערכת יותר תתכן שהיא תעבור בה, אז אני יכול לתת התפלגות של נקודות שונה. ואני יכול לתת להם גם משקלים. תחשבו שבאמצע יש לכם עכשיו הר, ואני רוצה לעשות אופטימיזציה של מסלול מבחינה אנרגטית. אולי זה המסלול הקצר ביותר, אבל יכול להיות שיהיה לי מצב שאני רוצה להגיע מנקודה א' לנקודה ב' במסלול שהכי זול לי מבחינה אנרגטית. אז בפועל יכול להיות שהמערכת שלי תבוא ותעשה סיבוב, אוקיי, זה לא יהיה המסלול הקצר ביותר, אבל לא יהיה אופטימלית מינימום אנרגיה. אז יש לנו את ה-PRM, יש לנו עוד אלגוריתמים נוספים, כמו ה-RRT, אוקיי, שזה Rapidly Exploring Random Tree, שבעצם פה אני לא בא ומרשת את כל האזור הפיזיבילי שלי, אני בעצם מצמיח עץ, אני יוצא מנקודה אחת ובודק כיוונים מסוימים, ברגע שיש לי כיוון מסוים שקרוב לי יותר לנקודת היעד, אני הולך אליו, וככה אני מצמיח עץ. אז יש פה איזה סוג של טרייד-אוף, כי בצד שמאל, ב-PRM, אני באתי ורישתתי את כל האזור הפיזיבילי שלי, פה לא הייתי צריך לרשת את הכל, אבל יכול להיות שהמסלול פה הוא לא יהיה אופטימלי, הוא יהיה קרוב אליו, אבל היה לי טרייד-אוף מבחינה מחשובית. ויש לנו עוד שיטות נוספות כמו RRT Star, שזה בעצם אותו דבר כמו הצמחת עץ, אבל בעצם גם מנקודת המוצא, גם מנקודת היעד. יש לנו Implicit A-Star, אני יכול להגדיר פולינומים עם פונקציות של סטטיסטיקה פשוטות, ואני יכול ליישם אלגוריתמים של בקרה מבחינת Model Predictive Control. מישהו כאן מכיר את ה-MPC, Model Predictive Control, לפחות את התיאוריה? אוקיי, אז זה קצת יותר מעולם הבקרה, הסיבה שנכנסים לזה הרבה, במיוחד במערכות אוטונומיות, ברכבים אוטונומיים, בגלל שזה קודם כל אפשר לעבוד במערכות שהן מיימו, מספר קלטים, מספר פלטים, באיזה צורת בקרה שעובדת קצת בצורה שונה. היא עובדת בעצם עם שני ערוצי פרדיקציה, אחד של הפלנט, של המערכת, ואחד של הקונטרולר שלי. בעצם אני יכול להגדיר משקלים שונים, אני יכול להגדיר, נקרא לזה, כמה קדימה או כמה אחורה אני רוצה להסתכל, כמה אחורה זה בעצם להשתמש בנתונים היסטוריים כדי לעשות את הפרדיקציה. פרדיקציה זה כמה באמת אני רוצה להסתכל קדימה, וגם פה יש איזה סוג של שיקול כמה אני רוצה להתקדם, מבחינתי, כי יכול להיות שעכשיו אני רכב שנוסע בעיר, ויש מולי רמזור, ואם אני אעשה פרדיקציה גדולה מדי, באמצע תעבור מסעית. אז אני צריך לעשות את הטרייד-אוף, כמה נכון לעשות את הפרדיקציה, גם מבחינה מחשובית וגם מבחינת היגיון. אוקיי, עוד אלגוריתמים שיש לנו, למרות שזה נראה כמו חיישנים, אבל הם יותר הלוקליזציה, אז יש לנו אלגוריתמים של Particle Filters ו-Monte Carlo Localization, שבעצם מאפשרים לי לבוא ולהתכנס ולמצוא את המיקום של המערכת שלי במרחב הפיזיבילי שלי. שימו לב שכאן, שמתי את זה כאן כי החיישנים הראשונים הם היו outdoor, במקרה הזה החיישנים האלה הם indoor בתוך מבנים. עוד אלגוריתמים שיש לנו, בפועל היכולות האלה גם יכולים לעבוד עם ROS, Robotic Operating System, אז יש לנו אפשרות גם לבוא ולהתממשק עם הסביבה הזו. אני יכול לבחור אם אני רוצה לעבוד בסימולציה של MATLAB וסימוליק, או אני רוצה לעבוד ב-ROS Time. בסימולציה שלנו, ברגע שהוא סיים את הצעד והוא מתקדם הלאה, ב-ROS Time, אם הוא סיים את זה לפני ההגדרה שנתנו, בעצם הוא מחכה, הוא יכול להפעיל סרוויסים אחרים.
ואז נמשיך לצעד הבא. אם הוא לא סיים לפי הרוסטיים, זאת אומרת, החישוב שלנו היה גדול יותר מהרוסטיים, בפועל אנחנו נראה את המערכת שלנו הולכת ומתרחקת מהמסלול הרצוי, ובעצם יש לנו שגיאה מצטברת. אלגוריתם חשוב מאוד זה ה-VFH, Vector Field Histogram, שזה בעצם אלגוריתם שמאפשר לנו לבוא ולגרום למערכת שלנו להימנע ממכשולים. אוקיי, אם אני בא ומזהה מכשול שמולי, בפועל הוא בא והופך את ההיסטוגרמה הזאת ל-0 ו-1, יש לי חומר ואין לי חומר, ובעצם הוא יודע לבוא ולסטות מהמסלול הרצוי, ואחרי זה ברגע שעקפתי את המכשול שלי, אני בעצם בא וחוזר למסלול הרצוי שלי. אוקיי, אז אנחנו אמרנו, דיברנו על החלק הראשון של הפלנר, שאמרנו הוא מקבל את האזור הפיזיבילי, הלוקליזיישן, בעצם איפה אני יכול לנוע, מקבל את נקודת ההתחלה ונקודת הסיום, המוצא, היעד, והוא נותן לי את המסלול. אוקיי, המסלול הזה בעצם הוא נשלח לקונטרולר שלי, והקונטרולר במוצא שלו הוא ייתן לי את ההפעלות למנועים שלי השונים. אז הקונטרולר בתוכו גם הכיל לי תתי מכלולים, אחד מהם זה ה-Vehicle Model, זה בעצם הפיזיקה, הדינמיקה של המודל, ואת ה-Path Controller. אז אני אתחיל מה-Vehicle Model, בעצם אני צריך לבוא ואת הבקרה שאני צריך לעשות על מנוע מסוים, על מודל מסוים, על משהו פיזיקלי. אני יכול לבוא ולתכנן את זה במספר שיטות. אם יש לי מערכות שהן פשוטות, אני יכול להשתמש במטלאב וסימולינק ולתכנן במקרה הזה את משוואות התנועה של המערכת שלי. עבור מערכות מורכבות יש לנו יכולות אחרות, כמו למשל מידול של רכבים, שאני יכול להגדיר את המנועים, הצמדים, צמיגים, אני יכול לעבוד בטרידוף, בסיקסדוף. יש לנו גם יכולות לבוא ולמדל ממש את כל המכניזם של המערכת, אם זה מערכות שיקוך שיש לנו ברכב. במקרים האלה, בכלים האלה, בעצם אני לא חייב לבוא ולמצוא את המשוואות שמייצגות את המערכת, אלא הטכנולוגיה הזאת באה ומייצרת לי את משוואות מאחורי הקלעים, את המשוואות הדיפרנציאליות, ואני מבחינתי יכול לבוא ולהתמקד בבקרה. אז זה החלק של ה-Vehicle Modeling. אוקיי, החלק הבא, שני שאמרנו זה הקונטרולר. יש לנו אלגוריתמים שאנחנו יכולים לבוא ולבקר את המסלול. האלגוריתם, בדרך כלל אנחנו נלך לאלגוריתם שהוא הבילט-אין, אלה שכבר מובנים, ואם יש צורך אנחנו נבוא ונפתח אותם. אז יש לנו אלגוריתם שנקרא Pure Pursuit, אוקיי? בעצם יש לנו כבר את המסלול. האלגוריתם הזה בעצם הוא עוקב מנקודה לנקודה. אוקיי, הוא מסתכל על הנקודה שיש לפניו, והוא בעצם סוגר את השגיאה. בפועל איך שהוא עובד, אני יכול לבוא ולהשתלט על המהירות הקווית של המערכת שלי, מה שהוא מתקן זה את המהירות הזוויתית, את וי תטא, אוקיי? יש לנו אורח. הוא מתקן את וי תטא, וכך הוא עובר מנקודה לנקודה, אוקיי? אני יכול כמפעיל להשתלט על VR, על המהירות הקווית, והוא מחשב את וי תטא כדי לשמור לי על שגיאה כמה שיותר קטנה מהמסלול. את המסלול שאני קיבלתי אני יכול לשמור במספר צורות, אם זה מטריצה, אם זה טבלה, אני יכול גם לערוך את זה, אוקיי, אם יש נקודה מסוימת שאני רוצה שהמערכת שלי בהכרח תעבור שם, אני יכול לשנות את זה בצורה יחסית מהירה. אז הפיר פרסיות זה אלגוריתם שהוא built-in function, אוקיי, אני יכול לבוא ולהשתמש בו, אמרתי, VR, אני שולט עליו, VTETA זה המחושב כדי לסגור לי את השגיאה. אם זה לא מספיק לי ואני רוצה להשתמש באלגוריתם כזה או להכניס יכולות שלי, בעצם הדבר הזה הוא אובייקט, יש למטוורקס בשנים האחרונות יכולות לעבוד עם, להגדיר סיסטם אובייקט. בעצם אני יכול לקחת אובייקט קיים, במקרה הזה זה אובייקט של רובוטיקה, ולערוך אותו. אז מה שאתם רואים בצד ימין, יש לכם קלאס דף פר פרסיוט, שהוא אומר בעצם אני אובייקט, ואני רוצה לרשת את התכונות של הפר פרסיוט הקיים. ועליו אני יכול לבוא ולהכניס בעצם יכולות חדשות, נתונים חדשים, כל אובייקט מתחלק לפרופרטיז ומתודס, אז אני יכול לקחת את הקיים, להתלבש עליו, לרשת את מה שיש, ולהוסיף עליו. אוקיי, כאן אנחנו רואים את חלק גדול מהמערכת שלנו, שיש לנו בצד ימין בעצם את המערכת הפיזיקלית, יש לנו את הרובוט עצמו שהוא מכיל את המכניקה, בצד ימין יש לנו את הפאור אלקטרוניק, זה האלקטרומכניקה, זה המנועים שיושבים לי על הגלגלים.
יש לי בכחול את ה-Low Level Control, זה בעצם בקרי PID שיושבים לי על כל הגלגלים שלי, ובעצם שולטים בקצב שלהם, נותנים להם את הפקודות למנועים. ובצד שמאל אני רואה בעצם ברובוטיקס אלגוריתם, זה בעצם כבר High Level Control. אם פה אני תכננתי את הבקרה של ה-PID על המנועים, כאן אני כבר מתכנן בקרת מסלול, איך אני מגיע מנקודה א' לנקודה ב'. אז במקרה הזה אני מקבל באמת את המסלול הרצוי כרפרנס, אוקיי, ואני בעצם סוגר כאן את, את חוג הבקרה שלי, כדי לוודא שהמערכת שלי נעה על פי המסלול הרצוי. החלק האחרון זה בעצם הקונקט. אוקיי, יש לנו מספר סביבות עבודה שאנחנו יכולים להתחבר אליהן, סביבות פיזיקליות. סביבה אחת זה בעצם סביבה שנקראת סימסקייפ, שפה אני יכול לבוא ולהריץ מערכות מולטי-דיסציפלינריות. בצד שמאל אנחנו רואים את ההתנהגות של הבטריה לכל מיני פניות שהמערכת עשתה. בצד ימין בעצם זה המערכת עצמה הפיזיקלית, שבמקרה הזה זה נראה כמו צעצוע, אבל הבאנו את זה מ-SolidWorks, אוקיי? מה שחשוב כאן זה שמשוואות התנועה נוצרו בצורה אוטומטית מאחורי הקלעים. המסלול עצמו, האופטימלי, אני תכננתי ושיניתי אותו רק לדוגמה כדי שתראו את הרכב נע, אבל בפועל... אוקיי, בפועל אני יכול לבוא ולשנות את כל הדברים האלה, אני יכול להגדיר, בדרך כלל יהיה לנו את זה במסלול של הבקרה, אני יכול לבוא ולייבא מתוכנות CAD ממש מערכות הרבה יותר מורכבות. היתרון הגדול פה שאני יכול לראות תתי מערכות מעולמות שונים. אנחנו רואים את המכניקה עם האלקטרוניקה, כמה צריכת אנרגיה המערכת שלי יצרה, אני רואה כאן את ההתנהגות של הבטריה בצד שמאל, אני יכול להגדיר עוד כל מיני אלגוריתמים מבחינת הימנעות ממכשולים, כמו שראינו. אז זו סביבה אחת. סביבה נוספת, אמרנו שאנחנו יכולים לבוא ולהתממשק עם רוס, אז יש לנו פה את הגזיבו. הגזיבו זה בעצם סביבה פיזיקלית שעובדת על גבי רוס, אנחנו יכולים להתממשק איתו. פה אנחנו יכולים לראות את הרכב אסקי, שבצד ימין אנחנו רואים אותו בסביבה שלו, בצד שמאל אנחנו רואים מה הוא רואה. זה חשוב כי אני יכול, כל חיישן שאני יכול לשים בסביבה הזאת, אני יכול להביא לסביבה שלי ולעשות אחרי זה עיבוד של הנתונים. ובצד שמאל למעלה אנחנו רואים בעצם את כל הדיזיין שנעשה על ידי סימולינק, ובמקרה הזה state flow, שזה דיאגרמת מצבים. אז זו סביבה נוספת שאנחנו יכולים לעבוד איתה, שבעצם יש כאן את שכבת התקשורת של הקריאה מחיישנים, ושכבת תקשורת של שליחת פקודות למפעילים, ובעצם שכבת אלגוריתמיקה באמצע, שהיא נעשית על ידי מטלאב וסימולינק. אוקיי, עוד סביבות נוספות של פיזיקליות שאנחנו יכולים לעבוד בהן, יש לנו לעולם התעופה וגם לתעשיית הרכב. אז מבחינת עולם התעופה יש לנו יכולות של הגדרה של מפעילים ליניאריים ולא ליניאריים, להגדיר משוואות אווירודינמיקה, להגדיר את הסביבה, משוואות התנועה, האם זה בשלוש דרגות חופש, שש דרגות חופש, מערכות דחף, מערכות guidance, navigation וקונטרול. בעצם ברגע שהגדרתי את הפיזיקה של המערכת בסביבה שלי, אני יכול לבוא ו... להתממשק לסביבה פיזיקלית של third party או שלנו, יש לנו את הסימולינק 3D animation, שבעצם המערכת שלי זה הפיזיקה של המערכת עצמה ואיך היא מגיבה עם הסביבה, ויש לנו מערכת third party, שזה flight gear, שבעצם זה open source, אנחנו יכולים להתממשק אליהם, ובעצם לראות איך המודל של המערכת המוטסת שתכננו, איך הוא מתנהג עם הסביבה. בצד שמאל אנחנו רואים בעצם לתעשיית הרכב, אנחנו בסביבה שלנו יכולים למדל את המודל של הרכב, זה אומר את הפאוטרן, את המבנה של הרכב, את המערכת השיקוך של הצמיגים, אנחנו יכולים להגדיר את מערכת ההיגוי, להגדיר את הצמיגים והגלגלים, האם אני רוצה לעבוד בשלוש דרגות חופש, בשש דרגות חופש, ולהגדיר את הסנריו, את התרחישים השונים של הרכב. פה בצורה הזאת הוא עובד גם כן ב-co-simulation, אוקיי? הפיזיקה של המערכת של הרכב היא מתבצעת בסימולינק, היא שולחת בעצם את הפיזיקה הזאת ל-Unreal Engine. אוקיי, Unreal Engine זה מנוע משחקים של חברת אפיק, פורטנייט משתמש בו. אז פה בעצם הפיזיקה של המערכת שאני הגדרתי מתבצעת במנוע של הסימולינק, היא שולחת את זה בעצם למנוע של ה-Unreal, הוא מבחינתו מסמלץ את הפיזיקה ואת המערכת שלנו בפנים, ומחזיר לנו בעצם את
תגובה, מה המערכת שלי מרגישה, אם אני אשים שם קונוס, אם אני אשים שם רכב, בעצם הכוחות האלה יחזרו הלאה, אלינו. אוקיי, עדיין בחלק של הקונקט אמרנו, סיימנו את האלגוריתמיקה, סיימנו את החישה, את הפרספשן, דיברנו על תכנון ובקרת מסלול, מה אנחנו יכולים לעשות הלאה, אמרנו דבר אחד זה הסימולטורים שראינו, דבר נוסף זה לייצר קוד, חלק מהמודל בייס דיזיין אמרנו זה גם לייצר קוד, זה גם לבדוק אותו ברמה סימולטיבית, את הקוד או על הטארגט עצמו, אנחנו יכולים לעבוד עם מספר חומרות רחב, תלוי באיזה שלב אתם בפרויקט, אנחנו תומכים במשהו שנקרא low-cost hardware, Raspberry Pi, Arduino, Lego, אלה חומרות שעבור POC, Proof of Concept, במקום שאני אלך עכשיו ואבחר חומרה שהיא מאוד יקרה ובסוף אני אגלה שהיא לא מתאימה, אני יכול לבוא ולבדוק את האלגוריתם שלי על חומרות זולות, אני יכול לקחת בשלב מתקדם יותר חומרות מתקדמות יותר כמו DSP או מיקרו-קונטרולרים קצת יותר חזקים, אני יכול לייצר גם ממטלאב, גם מסימולינק, קוד של C, C++ לטארגט מסוים ולבדוק אותו ולהוריד לטארגט, יש לנו יכולות לייצר קוד ל-FPGA, ASIC, System on Chip, זה אומר אנחנו עובדים בעולם של, בסביבה של סימולינק, ובעצם מייצרים קוד של Verilog, VHDL, בצורה אוטומטית, וגם פה, שאני אומר במרכאות לחיצת כפתור, אבל פה אני צריך לבוא ולקנפג את המעבר, הוא בעצם עושה לי מעבר יחסית מהיר, בין אם אני מתכנן מערכות ב-floating point למערכות שהן ב-fixed point, ובצד ימין, זה, ציינו את זה בבוקר, יש לנו אפשרות לייצר קודה קוד. אוקיי, אנחנו דיברנו בבוקר על מערכות שהן deep learning, ומה אני יכול לעשות איתן. בעצם אני יכול לייצר קוד למערכות של, לחומרות של GPU. פה בעצם אני צריך לבוא ולבחור מה אני רוצה שילך לאן. אם אני רוצה שחלק מהקוד שלי ילך ל-CPU, אם אני רוצה שחלק מהקוד שלי ילך ל-GPU. אוקיי, כמובן שיש פה איזה סוג של trade-off, אם יש לי פעולות, הרבה פעולות קטנות, שאני כל פעם צריך לבוא ולשלוח ולקבל את הנתונים מה-CPU ל-GPU, אני צריך לבחור איזה חלק ילך לשם, ואם יש לי למשל משימות גדולות יותר, אולי עדיף לי שהם ירוצו בסטנד-אלון על ה-GPU שלי. אוקיי, אז מכל ההרצאה הזאת, ואנחנו, עוד מעט אני אוציא אתכם לצהריים, מכל ההרצאה הזאת, זו השקופית הכי חשובה שאני רוצה שתיקחו מפה, שמדברת בעצם על כל מה שראינו היום. אז אנחנו דיברנו על הפלטפורם, שזה יכול להיות מערכת מוטסת, מערכת ימית, מערכת על הקרקע, ששם אני יכול לבוא ולהגדיר לה בעצם את החיישנים השונים. אמרנו, אם זה חיישנים של קמרה, רדאר, ליידר, יש לנו המון חיישנים, ובעצם את השילוב עם הפרספשן, עם התפיסה. יש לי את האובייקטים, אני יודע איפה הם נמצאים, עכשיו אני רוצה לדעת מול מה אני מתמודד ואיך אני רוצה להגיב, לפענח מה יש מולי. ואז אנחנו דיברנו בעצם על ה-localization ו-planning, בעצם את האזור הפיזיבילי, איפה אני יכול לעבוד, איפה אני יכול להימצא, ובעצם תכנון המסלול, מנקודת המוצא לנקודת היעד. דיברנו קצת על אימנות ממכשולים. דרך אגב, גם ב-localization, לא ציינתי את זה היום, אבל יש לנו יכולות של סלאם. אוקיי, אם אני עכשיו בא ושם את המערכת שלי ואני לא נותן לו מפה לאזור הפיזיבילי, איך הוא יוצר את זה בצורה אוטומטית. ובעצם מהפלנינג אמרנו, המסלול שמצאתי, אני מעביר אותו לקונטרול, ובעצם בקרת המסלול שלי, שהוא בא וסוגר את השגיאה שלי ועוקב מנקודה לנקודה, עד שהוא מגיע לנקודת היעד. וכל זה בעצם אמרנו, אני יכול לבוא ולא להישאר בעולם של סימולציה במטלאב וסימולינק, אלא לקחת את זה החוצה. זה אומר גם לבדוק את זה בסימולטורים פיזיקליים וגם לייצר מזה קוד. אז ככה ממש לסיום, יש לנו כאן רובוט של DLR, שזה מרכז החלל הגרמני, שבעצם הם, המערכת שלנו עצמו היא הרובוט, שבפנים יש לנו מספר חיישנים באצבעות, יש לנו חיישנים שמתארים לנו את האצבעות, יש לנו מצלמת מרחב, שבעצם מזהה את ה... מול מה היא מתמודדת, במקרה הזה האם אני, יש מולי בן אדם, כדור, ואני עושה את המשימה. במקרה הזה הרובוט היה צריך להרכיב צינורות, הוא זורק כדורים, תופס מספר כדורים, בעצם הוא מזהה את, את המהלכים לפי תבניות של הידיים שלו, וכל הדבר הזה בעצם בא ומכיל את כל מה שראינו פה עכשיו, את הפלטפורם, את הסנסינג, את הפרספשן, תכנון ובקרת מסלול, וכמובן כל זה זה מערכת מולטי-דיסציפלינרית, זה אומר שיש עליה המון חומרה שרצה עליה קוד. אז תודה רבה לכם.